שלום לכם מיידים, כאן מוריאי. אני אספר לכם משהו. אני יודע, לא עשיתי כבר הרבה דמות, כי סוף סוף יש לי פה דמות. מה גדול היום הזה. היום הזה. כאן יש לנו את הדמות של ג'ייסון וורהיז, The Friday the 13th Part 3. אני מאוד אוהב את הסדרה. אוהב את הדמות של ג'ייסון, אני אוהב את אמא שלו, אני אוהב הרבה מאוד מהסרטים בסדרה, הרי אני כל כך שמח את הדמות, הייתי פשוט כאן, אני אביאו אותה עם הארץ, אני אוהב את זה. אהבתי את זה שזה פריידי 13th, שזה בעצם עשו כזה, שזה נגיד משתנה כזה, זה לא מגניב. את העריבה פה נגיד קצת, כמו שהייתה כמו טרמינטר, אתם יכולים לראות שם את כל מה שג'ייסון הגיע איתו. זה נראה באמת כתוב שם, שייכים בו בדמות יותר אישה, מה שהייתה להם. הקדם הכלי, יש לכם כל הדברים, ואחר כך, מהחור, מהסגנים נשאר לראות את ג'ייסון פייל, את ג'ייסון פייל, ג'ייסון פייל, פה הכל מן הג'ייסון בפעם אחות. בואו נפתח את הדמות הזאתי. כאן ג'ייסון מחוץ לאריזה והוא נראה פשוט מדהים. איפה מסכת ההוקי? אז זה מגיע אחר כך. אבל קודם כל, שיעור היסטוריה קצר מבית ספר של מורי גיא על סרטים. וורהיז היא זו הדמות העיקרית בסדרת האימיידו היום שישי ה-13. כאשר היה ילד טבע באגם בגלל שהחליפים האחרים דחפו אותו פנימה בגלל עיוותיו והמדריכים לא באו לעזרתו. היות וגופתו מעולה הוא נמצאה, רצחה עם אופן לבורים כל המדריכים, אבל בסוף גם היא מתה. ג'ייסון בסרט השני התגלה כחי, ולאחר שרצח את אלי, זאת שהייתה אחראית למות אמו, הוא הפך את הזה מכניס תלק לטריטור שלו ורצח כל מי שהתקרב. בסרט השני הוא חבט מסכת סאק, ובסרט השני הוא קיבל מסכת האורופי האיקונית שלו כל כך כל כך אוהבים. דמות מאייקון מאוד מאוד גדול, סרט השלישי שיש לי דמות עליה מה שיש לי פה, כולם בידי השחקן ריצ'רד ברוקר, פשוט מעולה. עד כאן ניצב של מורי גיא על סרטים זה, בוא נעבור על הדמות. מבחינת דמיון רואים פה שמדובר באיך שג'ייסון נראה, באיך שריצ'רד ברוקר נראה כשהוא מימן את ג'ייסון בסרט, והוא נראה מאוד מאוד כל הפרופיל והפרופיל שלו. יש לו כאן בעצם את העיוות הזה כאן בפנים, בחלק הצדדי הזה, האוזן שוקל קצת פנימה, יש רואים ממש ורידים, יש לו, זה החלק המובל, החלק הרגיל, הם עשו גם את זה כאן מאוד טוב, והשיניים שלו, אומייגד, הבן אדם הזה חייב ללכת לאורתודנט, לא, שיניים ממש רקובות, חוארות, מגילות. רגע, מה אתה חושב, תוצא? מה אתה חושב? רגע, למה הוא מושיט לעברית היד? למה הוא מושיט לעברית היד? לא, תחי ממני, נחזור אחרי הפרסומות. אז כמו שאמרתי, הוא נראה מאוד דומה לאיך שג'ייסון נראה, רק מה שכן, אני שמתי לב שהראש טיפה כהה מדי לטעמי. כאילו ג'ייסון לא אמור להיות איזה כהה או משהו, אמור להיות בהיר מאוד, אבל לא יודע, אולי זה סתם הסתכלות שלי, אבל אני כן רואה שהוא טיפה כהה בהשוואה לשאר הגוף, סתם התייחסות שלי. יש לו כאן על הצוואר את כתם הדם המאוד גדול הזה, הוא צבוע נורא נורא יפה, נראה מאוד אמיתי. יש לו טישרט כזה רגיל, הוא עשוי אגב מחומר גמיש. כל הכימותים האלה כאן זה לא צביעה, ממש יציקה אחת מאוד טובה, נורא אהבתי. יש לו כאן כיסים גם פה, יש לו מלא מלא דם על כל הגוף, גם השרבולים במאוד כימותים כאלה,
יש לו כאן את הפתוח הזה, אמור להיות כאן כפתור שיחזיק את זה ביחד. יש פה יד אחת פתוחה רגיל ויד אחת שאמורה להחזיק משהו. אנחנו נגיע לזה אחרי זה. אפשר גם טיפה אם לנסות להרים טיפה את החולצה, אפשר לראות יש לו פה טיפה חגורה. תחתי, אם מרימים לפה, אפשר נגיד להסתכל, אפשר לראות שיש לו למטה גוף. הוא לובש מכנס ג'ינס, המכנס נורא מלוכלק, יש עליו הרבה דברים מהיער, שהוא נתקל בו הרבה עשבים. הוא עם הרבה בוץ, יש לו כאן קטן אדם, גם צבוע מאוד יפה, גם מאחורה הוא נראים נורא נורא טוב, והנעליים גם צבועות יפה, עם הסרוכים כאן, פשוט מעולה. כן, גם כסוף שזה עשוי בצורה נורא נורא טובה. מבחינת יכולות תנועה, הראש של ג'ייסון יש לו כאן את הגיבנת הזאת, שכחתי לציין, שלו לא עולה ממש למעלה, הוא טיפה אפשר לנסות לסובב אותו כאן וכאן, אבל כזה זה נושא הזה של כזה אין לו ממש צוואר ישר כזה, הראש לא יורד הרבה למטה, אבל הוא כן יכול לרטוט טוב לצדדים. היד יוצאת החוצה 360 מעלות, כיפול אחד ביד, סיבוב בפרק כף היד, והיד מסתובבת ועולה, הולכת בעצם לכל הכיוונים, יש פה ציר כדורי. החזה זה בדיוק, זה סוג של חזה אגן כזה, זה מסתובב גם, אבל יותר רוכן קדימה ואחורה. אגב, גם המכנס החלק הזה סתם תהיה עשוי מגומי. הרגל הולכת קדימה, הוא צריך לבעוט במחניים, לא, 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 תודה. הולכות לצדדים, יש לו את הציר הכפול, אין ממש סיבוב בירך, אני לא רוצה להתעסק עם זה יותר מדי, כיפול אחד בפרך, והקרסול מסתובב, והרגל גם מסתובבת, הולכת טיפה לצדדים וטיפה למעלה ולמטה. סך הכל יכולות תנועה מאוד טובות, ובגלל הרגליים הרחבות שלו הוא עומד נורא יציב. מבחינת אביזרים, ג'ייסון מקבל לנו המון אביזרים, הם נורא פינקו אותנו פה. קודם כל, מה זה ג'ייסון בלי מסכת ההוקי האיקונית שלו? אחרי הסרט השלישי שבו הוא השיג את המסכה, קשה היה לראות מסכת הוקי בלי לחשוב על ג'ייסון. כל הצביעה שלה רואים כאן שהיא מלוכלכת מאוד, שיש עליה הרבה מאוד שטיפות כאלה שחורות, זה נורא נורא יפה וטוב. יש לו כאן את האבזם הזה שמחזיק את זה, יש לו כאן את זה כסוף, ואת הפסים האדומים האלה כאן, ואת הכסוף פה, ואת כל החורים האלה כדי שהוא יוכל. שם זו המסכה בעצם רגילה שלו, והיא אופיינית לראש הזה ספציפית, בגלל שהאוזן כאן מקומצת פנימה, אפשר נגיד להוריד את זה ככה, וככה ג'ייסון אמור להיראות עם המסכה שלו. נמשיך. כל שנייה, נעמיד אותו. נמשיך. דבר נוסף שג'ייסון מקבל זה ראש אלטרנטיבי. בסוף הסרט, מי שמראה, ניצחו את ג'ייסון, הכולו גרזן בעצם בראש, ומשם ועד סרטים אחרי, הייתה למסכה שלו את המכה הזאת פה. נתחיל מזה, בואו נוריד קודם כל את זה, לפני שאתם חוטפים הזדעזעות. כל המסכה הצבועה פה, בעיקרון אותו הנושא, רק טיפה גם הורידו כאן, כי זה כאילו עבר מאבק. תכלס המסכות נורא נורא דומות, הן בתכלס כמעט אותו דבר. פה יש פה את המכה ואת שטף הדם הזה. אבל פה חכו שנייה. חכו. לקחת אוויר. סליחה, אני צריך לשאול בת מי. בסדר, מתחת למסכה הזאת אנחנו מקבלים גם ראש של ג'ייסון. בעצם יש לו כאן העיקרון הראשים הם גם פחות או יותר, זה עם הבעת הפנים בראש הזה יותר כזה כועסת, יותר זועמת אני רואה. לא, גם רואים כאן את השיניים האלה שהוא ממש חייב ללכת לאורתודנט. לא רואים כאן את המכה המאוד יפה הזאת, זה צביעה וכל הדם הזה פה, פשוט מעולה. אני מתלבט איזה מן הראשים האלה נגיד לשים. נראה לי אני אלך על הראש עם המכת הגרזל, כל מה שצריך לעשות. פשוט לסובב את הראש ולשלוף אותו ככה, ואז פשוט שמים את הראש החדש. יהיה לי יותר נוח נגיד להוריד את המסכה, לסובב את הראש, ואז פשוט הוא בפנים כבר, ולתת לו לשים את המסכה. נורא נורא טוב. אפשר נגיד גם להציג את ג'ייסון, הוא חייב משהו, הוא חייב להרוג משהו. אל תשימו אותי או משהו, יש לו הרבה. קודם כל הוא מגיע עם הרבה אביזרים. נתחיל מהרבה נשקים.
קודם כל הוא מקבל את הזה לאח, משתמשים בזה כדי בעצם לסדר אחים וכאלה דברים, שיש בסרט הוא שיפד עם זה מישהי, סצנה חינוכית, מאוד, זה טיפה גם גמיש, אני מעדיף לא להתעסק בזה, יש איזה צפייה של כסוף מטל, וג'ייסון יכול להחזיק את זה ביד, ולשפד את כל מי שעולה על רוחו. ג'ייסון, חשוב לציין, גם מקבל את החפץ המעניין הזה, זה כזה משהו משתמשים בזה כדי להוציא נגיד ברגים, זה מכוסה בהמון המון דם, זה צביעה נורא טובה גם, מטל כמו שעל זה היה בעצם, זה נראה נורא נורא טוב. בעיקרון כל הנשקים פה אפשר לתת לג'ייסון ביד, עם קצת חיפה, כל הנשקים נועדו שהוא השתמש. אני אמת, לא כל כך זוכר מתי בסרט הוא השתמש בזה, תכתבו לי למטה. בואו נמשיך. ג'ייסון מקבל גם סכין קטנה כזאת, אני זוכר הוא זה... גם עליה יש צביעה מאוד מאוד טובה, כסוף עם כל הדם הזה פה, ואפשר גם את זה כמובן לתת לו ביד. עוד לא סיימנו חבר'ה. ג'ייסון מקבל לנו גם קלשון. הקלשון עשוי נורא טוב, יש עליו את הצבע החום הזה, רואים שזה עץ, וגם זה פה גמיש, וזה על מטל, וזה נורא נורא טוב, אפשר לתת לו את זה ביד. גם בסרט אני זוכר, הוא תקע את זה לאיזה אופנוענית בגרון. אתם יודעים. בן אדם חינוכי הוא ג'ייסון. לא הסוף, ג'ייסון מקבל לנו גם את הצלצל הזה. הוא השתמש בסרט, הוא ירה למישהי בראש. רואים יש עליו צביעה מאוד טובה של סחור, והכסוף שנראה מאוד טוב. זה לא ממש חד, לא הכי חד, טיפה אולי יכול לדקור קצת, אבל זה קצת כמו מחט. גם את זה אפשר נגיד לתת לו ביד. זה לא נראה לי תוכנן שיהיה אצבע הדק כי הוא ילחת, למרות שככה מתוכננים. צלצלים ודברים כאלה. נמשיך. אחד לפני האחרון, ג'ייסון מקבל גם גרזן. יש לו את הידית החומה הזאת, יש עליה הרבה מאוד צביעות יפות. כאן אני לא בטוח, זה חלודה או שזה דם? אם אתם יודעים, תכתבו לי בתגובה לסרטון, נראה לי זה חלודה כזה. ויש כאן טיפה כסוף כאן, וטאק, הוא השתמש בזה, גם בזה הוא קוטל נערים בעצם. בונה, לבן אדם לא חסרות אפשרויות. ולקינוח, ג'ייסון מקבל לנו את המצ'טה האיקונית שלו. ג'ייסון, מצ'טה, זה אחד בתוך השני. שאתה צבועה מאוד יפה. זה הנשק המועדף על ג'ייסון, משתמש בו הכי הרבה לפעמים שאני מכיר. הוא טק, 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 קוטס, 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 שק. גם את המצ'טה הזאת אפשר לתת לו מאוד טוב. ביד והוא נראה נורא נורא טוב ומאיים. מעולה. השוואת גדלים. גובהו של ג'ייסון, הוא אמור להיות מאוד גבוה, זו דמות של נקה, הוא 7.30 אינץ'. והנה ג'ייסון ליד צ'אקי, עוד דמות של רוצח סלשר איקונית, שגם אותו אני נורא אוהב. אני יודע, הם לא בדיוק פרופורציונלי בגובה, זה לא דמות של נקה. ג'ייסון, צ'אקי אמור להיות פחות או יותר מגיע לברך של ג'ייסון, הוא לא דמות, הוא בערך אמור להגיע לכאן. אבל בעיקרון טוב שיש, גם יש איזו גרסה בקומיקס וירקות של צ'אק עם קוץ על הקוט, אז אולי גם את זה אני אציג, נראה. לסיכום, נורא אוהב את הדמות הזאת, היא נורא מעריץ את סדרת יום שישי ה-13, אחת מסדרות הסרטים האהובות עליי. אם אהבתם תחצו עליי, כי אם אתם עדיין לא שומעים תרשמו ותהיו מתקנים על כל סרטון שעשה בעתיד. שאלה לסיום, איך אתם הייתם רוצים להציג את ג'ייסון? באיזה מהנשקים אתם הייתם בוחרים? ואיזה מהראשים, את הראש הרגיל עם המסכה או את הראש המקוצ'ט, שאולי עם המסכה או בלי, תגידו לי מה אתם חושבים. ועוד שאלה, מה הסרט האהוב עליכם בסדרת יום שישי ה-13? אני מאוד אוהב את הסדרה, ותגידו לי מה הסרט האהוב עליכם. עד כאן מובי גיא, מקווה שנהנתם ונתראה בסרטון הבא. ביי!